אני זוכר באחד מההתוועדויות שהיו אצל טביאלי בפסח, שהרב אמר שזה מורכב לכוון את התכנים בליל הסדר לפי כל אחד מהילדים, כל אחד מהגילאים. אני אמרתי לעצמי, זה צריך שיהיה תכנים בשביל שיהיה אפשר לכוון אותם לפי גילאים. אנחנו עסוקים עוד עם היין והמצות והכזית והלחץ להספיק בארבע דקות ואיך לדחוף את כל הפירושים שהבאנו מהישיבה ללוז של הליל הסדר. גם אני הייתי שם. באמת למדנו לימוד גדול, איך לא, אחד הלימודים הכי גדולים זה איך לא להתעצבן בליל הסדר, בערב שבת. בליל ערב שבת עם הלחץ עם הילדים, ככל שיש יותר יש יותר לחץ. זה לא פשוט, צריך לדעת איך לעשות את זה. אני זוכר אצלנו, אנחנו נהגנו, שאני הולך ללמוד, ואשתי נשארת עם כל הילדים הקטנים, עם כל העבודות, אבל 3 שעות לפני כניסת השבת, אני חוזר הביתה מדושן עונג, נעים, רגוע, ואומר לה, את עכשיו מלכה, לך את מה שאת רוצה, תתרחצי, תשני, אני גומר את השבת. וכך היה, הייתי גומר ב3 שעות את הכל, בגלל שכשאתה בא רגוע, אז ההספק שלך הוא כפול, והיא הייתה הולכת באמת לנוע, להתאחד משהו, חוזרת מלכה, כבר הבית מסודר, וככה הרגלנו את עצמנו שאין כעס, ברגע שבן אדם צריך לעבוד, להגיע לאיזה יעד, ועם הספקים כאלה וכאלה, זה סיבה ללחץ, בלתי פוסק. אבל כשהיא יודעת שהיא לא צריכה להגיע לכלום, ואני בא, תרי, מדושן עונג, כמו שאמרתי, מהלימוד, אז זה היה מתכון שעבד, עד היום, היום כבר אנחנו לא בלחץ הזה בכלל, בגלל שהילדים כבר נשואים, אבל זה, מי שצריך את זה, הצעה, אני מציע לו לך. היום זה עוד יותר מורכב עם הקורונה. הקורונה, קורונה זה סיפור, בגלל שכולם כל הזמן באותו מקום, כולם באותו מקום קטן כל הזמן, בגלל זה, כן, נכון. זה נכון. אבל תשמור על הכללים, לא ללכת לפה, ללכת לשם, היית פה. לא ללכת בכלל, זה בעצם נכון, מותר ללכת. אבל אנחנו נוהגים לא ללכת, אנחנו בבית. אלא אם כן יש איזה לחץ מיוחד, איזו סיבה מיוחדת. אנחנו מפורים כמעט באיזה הסגר.